שלום, שמי פרופסור ריאל וינקלר, מנהל המחלקה לכירורגיה פלסטית בבית חולים שיבא בתל השומר. אני רוצה לדבר על שאיבת שומן ומתיחת בטן. נשים רבות מגיעות אליי למרפאה אחרי לידות, הריונות, צניחה של שיפולי הבטן ומבקשות שאיבת שומן בבטן. בדרך כלל זה לא מצליח, בדרך כלל זה לא הפתרון. הניתוח המודרני למתיחת בטן מסלק את עודפי האור בדופן הבטן, מהדק את שכבת השרירים, והבשורה הוא פחות כואב. יש לנו מכשיר שנקרא פיינבאסטר. זה מין רימון יד כזה שמפריש טיפה של חומר נגד כאב לתוך חלל הבטן המנותח, ואנשים מדווחות לנו על הצלחה גדולה. הניתוח הזה כבר לא כואב יותר. לעומת זאת, הוא מאוד מאוד מועיל. הוא מהדק את שיפולי הערווה, הוא מסלק עודפי אור מדופן הבטן, והוא מאפשר איכות חיים פנטסטית שלא הייתה לנו קודם. אפשר ללוות אותו או לעשות בלי קשר אליו שאיבת שומן במותניים, בירכיים הפנימיות, בברכיים, בגב ובעוד מקומות, והכל בשיטת השאיבה הגרמנית שאותה הכנסתי לארץ לפני מספר שנים ביחד עם חברי דוקטור גרהרד סאטלר. כנסו לאתר, תבדקו את זה ותבואו להיפגש.